טוב, נשיר כמה ניגונים של פורים, אחר כך בעזרת השם נתחיל את השיעור. זה שיר שמתחיל במילים ביידיש, זה מילה אחת ביידיש, ונדו ופו. אנשי שלמנו היו שרים ככה, היו מרים עם האצבע, ופו ופו ופו, שמלאק בא בכל מקום, ולוחם עם הבן אדם. אז ככה מתחיל השיר. ונדו, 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 ויובוי עמולק, ויילוחם עם ישראל, זה היבוא עמלק וילחם עם ישראל ברפידים. עכשיו זה ניגון שהיו שרים בפורים ולפני פורים. הפסוק הזה מופיע בספר שמות פרשת בשלח.
זה עניין של המלאק, המן הרשע שבא מהמלאק. כל עניין של פורים זה למחות את המלאק. אז זה ניגון של התעוררות זה מחסיד ברסלב. שהיו שהמלאק בא ולוחם עם עם ישראל בכל מקום, עם בעיניים, במחשבה, בלב, נזניים, בפה. בכל רמה חברנו ששגידנו, המלאק בא ולוחם עם ישראל. זה כזה מין דבקות לקדוש ברוך הוא, מספרים לקדוש ברוך הוא איך שהוא בא ולוחם איתנו. וכמובן מבקשים שהקדוש ברוך הוא ימחה את המלאק. זה ככה ניגון מתחיל, ופה, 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 והיבוא המלאק, וילחם עם ישראל, אוי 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 אוי, dai dai hai oi oi vei ai dai dai hai dai oi dai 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 hai dai hai vei oi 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 vei oi vei oi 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 vei oi vei oi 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 vei oi vei oi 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 ברפידים. עכשיו אני אלמד אתכם את הניגון, את הניגון של שושנת יעקב. יש שני ניגונים של שושנת יעקב, אחד ניגון של שמחה יותר ואחד ניגון של התעוררות יותר. אחר כך יש עוד, רק על חלק מהשושנת יעקב יש ניגון שלישי. נתחיל עם הניגון השמח. שושנת יעקב, שושנת יעקב, צהלה ושמחה, בירותם יחד, בירותם יחד, חילת מרדכי. שושנת יעקב, שושנת יעקב, צהלה ושמחה, בירותם יחד, בירותם יחד, חילת מרדכי. תשובה סמו יסולון נצח וסיכבו סום בכל דור ודור. תשובה סמו יסולון נצח וסיכבו סום בכל דור ודור. הוי להוידיע, להוידיע, שכל קוי וכל לא יבושו ולא יקלמו לנצח, לא יקלמו לנצח כל החוסים בך. שכל קוי וכל לא יבושו ולא יקלמו לנצח, לא יקלמו לנצח כל החוסים בך. ארור המן, ארור המן, אשר ביקש לעבדי, ברוך מרדכי, ברוך מרדכי, מרדכי היהודי. ארור המן, ארור המן, אשר ביקש לעבדי, ברוך מרדכי, ברוך מרדכי, מרדכי היהודי. ארור הזרש, אשס מפחידי,
ורוחה אסתר, אסתר בדי, ירור המרורים כל הרשעים, ורוחים ורוחים כל הצדיקים, וגם חרבונה וגם חרבונה זכור לטוב, גם חרבונה זכור לטוב. עכשיו נשאיר את הניגון ההתערות, אבל לפני שנשאיר את הניגון ההתערות, שמעתי השנה חידוש, ששמואל שפירא זה חצדיק וקדוש לברכה היה אומר, וגם חרבונה זכור לטוב, חרבונה זה מלשון חרוב ונחרב. אפילו אמר את זה על עצמו, היה ענב מאוד גדול, אמר על עצמו, אפילו אני, שאני כזה חרוב ונחרב, גם אותי זוכרים לטוב. זוכרים לטוב שיש לי תקווה. גם אותי רבנו מחזק שיש תקווה. אפילו אדם נחרב וחרוב לגמרי, גם יש לו תקווה. וגם חרבונה זכור לטוב. טוב, עכשיו נתחיל לשיר את הניגון ההתעוררות. שושנת יעקב צהלה ושמחה, בראותם יחד חילת מרדכי, שושנת יעקב צהלה ושמחה, בראותם יחד חילת מרדכי, תשועתם היית לנצח, ותקוותם ותקוותם בכל דור ודור, תשועתם היית לנצח, ותקוותם ותקוותם בכל דור ודור. להודיע, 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 שכל כויבך לא יבושו ולא יקלמו, ולא יקלמו לנצח כל החוסים בך, לא יקלמו לנצח כל החוסים בך, ולא יקלמו לנצח כל החוסים בך, בך, לא יקלמו לנצח כל החוסים בך, ולא יקלמו לנצח כל החוסים בך, בך, ולא יקלמו לנצח כל החוסים בך, ולא יקלמו לנצח כל החוסים בך, ולא יקלמו לנצח כל החוסים בך. להודיע, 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 שכל כויבך לא יבושו ולא יקלמו, ולא יקלמו לנצח כל החוסים בך, בך, לא יקלמו לנצח כל החוסים בך, ולא יקלמו לנצח כל החוסים בך, ולא יקלמו לנצח כל החוסים בך, בך, לא יקלמו לנצח כל החוסים בך, לא יקלמו לנצח כל החוסים בך, בך, לא יקלמו לנצח כל החוסים בך. עכשיו יש עוד ניגון על להודיע. להודיע שכל כובך לא יבושו ולא יקלמו לנצח כל החוסים בך. להודיע שכל כובך לא יבושו ולא יקלמו לנצח כל החוסים בך. ולא יקלמו לנצח כל החוסים בך. לא יקלמו לנצח כל החוסים בך.
להודי יעשה כל כובך לא יבושו ולא יקלמו לנצח כל החוסים בך ולא יקלמו לנצח כל החוסים בך. וככה שרים את זה בלי סוף פעם, שהקדוש ברוך הוא תשועתם היית לנצח. הקדוש ברוך הוא התשועה של עם ישראל לנצח, הקדוש ברוך הוא תקוותם של כל עם ישראל בכל דור ודור. ולהודיע, זה מודיעים, להודיע שכל קובעך, כל מי שמקווה לקדוש ברוך הוא, לא יבושו ולא יקלמו לנצח כל החוסים בך. בעזרת השם, באמת השיעור יתאים מאוד למילים האלו. רק נזכרתי עכשיו בסיפור, נדמה לי שאותה יהודי היו קוראים מרדכי. לא בטוח, אבל נדמה לי ככה. אחד חסיד ברסלב, שכל שנה ושנה, שם באוקראינה, אחד הירות שמה, בכל פורים היה עולה על עץ מאוד גבוה, והיה מכריז את הלהודיע, היה שר את זה, להודיע, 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 ואז הוא היה שר, שיש רבי בעולם, ככה היה מכריז, להודיע שיש רבינו בעולם. חסידי ברסלב היו כאלו שכל השנה היו שתקנים, מאוד צנועים, מאוד נחבאים על הכלים, אבל שבא פורים היו שותים, נכנס יין, יצא סוד, היו מגלים את העניין של רבינו, היו רצים ברחובות, והיו תופסים אנשים, והיו מגלים, תדע לך יש רבי בעולם, תיסע לאומן, יהיה לך תיקון, רבינו הבטיח. כך היו כאלו, כל השנה היו שותקים, היו עובדים את השם, התברך בצינה, ולא לא ידעו לדבר. אבל בפורים, שנכנס היין, יצא הסוד, הוא, היה כאלו התעוררויות, כאלו התחזקויות. ועד היום הזה, רואים את זה, שנכנס יין, יוצא סוד, מתחילים לדבר כאלו דיבורים. פעם רב שמול שפירה, בתוך השקרות שלו, אמר שהיה לו מלמד בעץ חיים, בתלמוד תורה עץ חיים בירושלים, שאמר שכל כלל יש יוצא מן הכלל. כל כלל יש לו יוצא מן הכלל. אמר רב שמעון שפירא, אבל יש כזה כלל שאצלו אין יוצא מן הכלל. ומה זה הכלל הזה? אומר זה רבינו. הצדיק האמת שהוא כולל את כולם. התחיל להגיד שהצדיק כולל כל הסוגים של עם ישראל. רבינו טוב בשביל אלו, בשביל אלו, בשביל אלו. בסוף אומר, רבינו טוב גם בשביל קומוניסטים. ובסוף אומר, גם בשביל שמול שפירה. שמול שפירה החזיק את עצמו יותר גרוע מקומוניסט. מה יכול להיות יותר גרוע מזה? אני לא יודע, אבל בכל אופן כך הוא הרגיש את עצמו. יותר גרוע מקומוניסט. נו, להגיע לכזה ענווה זה קשה מאוד. צריכים לאחוס שמה. זה דעת מאוד גבוה לאחוס. וכזה מין שפלות ועניבות. אבל מה, אבל הוא האמין שרבינו גם טוב אחד שיותר גרוע מקומוניסט, שהוא חושב שזה הוא בעצמו, רב שמעון שפירא, אבל זה אנחנו צריכים ללמוד ממנו, שהוא אחז, שהוא האמין ברבינו, שרבינו יכול גם לתקן אחד כזה. זה אנחנו צריכים ללמוד, זה אנחנו כן יכולים ללמוד, שכמה אנחנו גרועים, כמה אנחנו חושבים שאין לנו תקווה, אבל צריך לדעת רבינו תקווה של כל עם ישראל. רבינו יכול לתקן את כולם, בלי יוצא מן הכלל. יום פורים היה יום שהם מגלים את הצדיק. היה פעם אחת, באמת שקורא לו זה בחור, זה היה נכד של רבינו, שקורא לו נחמן. ורבי נתן התעניין איפה הוא מתאכסן בפורים. אז אמרו לו אצל רבי מרדכי אחד. אחד יהודי שקוראים לו מרדכי באמת. אז רבי נתן אמר ככה זה, שהצדיק בפורים הוא מתחסן אצל מרדכי, ובפסח, שבועות, כל חג הוא נמצא בתוך החג. הצדיק האמת הוא השורש של כל התורה כולה, הוא השורש של כל החגים, הוא שורש של כל המצוות. אז ברוך השם, מי שאוחז ברבינו יש לו כל השנה את הכל. יש לו ראש השנה, יש לו כיפור, יש לו סוכות, יש לו השנה רבה, שמחת תורה, חנוכה, פורים, פסח, שבועות. לצדיק יש הכל, לצדיק הוא השורש של כל התורה כולה וכל המצוות וכל החגים. השבת.
אז ברוך השם, זכינו. עכשיו בסייעתא דשמיא נתחיל את השיעור. נלמד היום בסייעתא דשמיא התורה עין ד' חלק שני. אומר רבינו הקדוש, אחר פורים, אחרי פורים קוראים פרשת פרה. בשבת הזה נקרא אחד ה... כן, יש לנו ארבע פרשיות שקוראים שבת לפני אדר, קוראים פרשת שקלים, זה פרשת השבוע כתיסה, קוראים את הפרשה של שקלים, שכל אחד צריך לתת מחצית השקל. אחר כך יש לנו פרשת זכור שקראנו עכשיו בשבת עברה, ערב פורים. אחרי פורים קוראים פרשת פרה, אחר כך קוראים פרשת החודש. פרשת פרה זה פרשת חוקת, קוראים את כל הפרשה של פרה אדומה. ואחר כך קוראים פרשת החודש, פרשת בו. על החודש הזה, ראש חודשים, שניסן זה ראש חודש, זה ראש לכל החודשים. הכל פנים, השבוע הזה, שבא עכשיו קוראים פרשת פרה, שזה אחר פורים, שהוא הכנה לפסח. הפרשת פרה שקוראים זה הכנה לפסח. כי פרשת פרה קוראים כדי שיהיו נזהרים לטהר מטומאת מת. כדי שיהיו טהורים לעשות הפסח. בעזרת השם, שנזכה באמת השנה, באמת, שיצטרכו באמת לטהר אותנו עם הפרה האדומה, ונזכה בעזרת השם לעשות את הפסח. אומר רבינו, בתחילה, אבל לפני שנהיה פרה, היה קודם פור. ובתחילה הוא בחינת פור, כי פורים זה על שם הפור, על שם הגורל. ומהפור, שזה פר, נעשה פרה. ואחר כך נעשה פרה. אז אומר רבינו, זה מתחיל מפורים. כי גם פורים הוא בוודאי הילוך ודרך לפסח. לא רק פרשת פרה שנקרא בעזרת יום שבת, אלא פורים בעצמו זה ההילוך ודרך להגיע לפסח גם כן. וזהו בחינת מה שכתוב בשיר השירים פרק ה', שפתותיו שושנים נוטפות מור עובר. אומר רבינו שפתותיו, מה זה שפתותיו? זה בחינת פסח, למה? על פסח, אומר אריזל, זה פסח. הפה מדבר. מה השפתיים? גם כן מדברות. השפתותיו זה פסח, על פסח זה פסח. שושנה, שפתותיו, שושנה. שושנים, שפתותיו, שושנים. איזה שושנה? היא אסתר. אסתר המלכה, זה שושנה. וגם כן שושנה בגמטרי אסתר, כך מובא בזוהר הקדוש וכתבי אריזה. ונוטפות מור עובר, זה בחינת מרדכי. מור דרור. אומר רבינו, מור דרור זה לשון חירות. כך מובא בגמרא חולין. בחינת חירות של, מתי זה חירות? פסח זה חירות, זה חג החירות. ועל כן צירוף של פורים, הצירוף של פורים מרומז בפסח בעצמו. בפסוק שבעת ימים תאכל מצות, כאשר ציוותיך למועד חודש האביב, שזה פסח, כי בו יצאת ממצרים, ואחר כך כתוב ולא ירו פני ריקם. אומר רבינו, ממצרים ולא יראו פני ריקם, זה ראשי תיבות פורים. כי פורים הוא דרך לפסח. לא רק פרשת פרה, שזה עניין של טהרה, אלא מפורים כבר מתחיל הכנה ודרך לפסח. כי פורים הוא דרך לפסח, שיהיו יכולים, על ידי הפורים, יהיו יכולים להיות נזרים מחמץ. כך אומר רבינו, הוא פסק באמצע העניין ולא גילה יותר. ונתן כותב בסוגריים, שפה רבינו נעצר ולא גילה יותר. רק זה רבינו גילה, שפורים זה דרך והילוך לפסח, שעל ידי פורים יכולים להיות נזרים מחמץ, ולא פירש יותר. אחר כך רבינו אומר, כי בתחילה היו כל ההתחלות מפסח. כל ההתחלות פעם היו שזכינו להיות העם השם, היה התחלה מפסח, ועל כן כל המצוות הם זכר ליציאת מצרים. ועכשיו, ורבינו עוד המשיך עוד מילה, ועכשיו, וזהו זה, ולא סיים. הוא כבר לא אמר כלום יותר. ועכשיו, אז רבי נתן הבין, שפעם היה כל התחלות מפסח, ועכשיו כל התחלות מפורים. וגם רבי נתן אומר, שעכשיו צריכים לגלות את רבינו בעולם, עכשיו כל התחלות מזה מרבינו, מי שרוצה לזכות להיות לעם השם, לזכות להתקרב לקדוש ברוך הוא, לעבודתו יתברך, הכל מתחיל
מפורים, כל העניין של רבנו זה פורים. עכשיו צריך לגלות את עשר המזמורי תהילים, תיקון הכללי, צריך עכשיו לגלות את הציון של רבנו הקדוש, את ראש השנה, ואת הסיפורי מעשיות, בפרט זין בטלרס, בפרט בסיפור האחרון שרבנו סיפר על זה בלי ידיים, שהמלך אכזרי הכניס, זרק את כל העשרה מיני חיצים, שמשוחים עם כל המיני העשרה ערך, כן? והוא שלח בתוך הבת מלך, שזה אנחנו, זה כל יהודי ויהודי, ונפלנו מעולפים, והצדיק אומר, ואני רופא אותה. רבינו, הוא רופא אותה. זה בלי ידיים, זה הוא רופא אותה. והכל פנים, אנשי שלמינו אמרו כאן, ועכשיו, ולא סיים. אני תמיד מזכיר את העניין של הרב מצ'רין, שהרב מצ'רין אומר, שהעולם אומרים, הפורים עבר. עבר הפורים. עבר חנוכה, עבר פסח. לא. בגשמיות זה עבר כבר, נכון? אבל ברוחניות זה לא עבר, זה נכנס בתוכנו. זה כמו אדם צריך לצאת לדרך רחוקה עם המכונית שלו, נכנס לתחן הדלק, ממלא דלק, מים, שמן, בודק את האוויר בגלגלים, בודק אם הכל תקין, ויוצא לדרך. כן, גם אנחנו יהודים זכינו עכשיו להיות בתחנה דלק שנקראת פורים, וזכינו למלות עם כל הדברים הטובים של פורים. זכינו פעמיים לקרוא את המגילה בערב ובבוקר, זכינו לתת מתנות לביונים, משלוח מנות, סעודת פורים, משתה יין. ברוך השם, זכינו. אז עכשיו יש כוח לצאת לדרך. אז מה באמת זכינו לקבל מהפורים? הרי כל חג מקבלים משהו מהחג. כגון למשל, חנוכה רבינו אומר, הם ימי הודיה. מחנוכה היהודי מקבל כוח על כל השנה להודות לשם. מה מקבלים מפורים על כל השנה? מקבלים את הכוח של התחדשות. על כל העניין של פורים זה עניין של התחדשות, שקיימו וקיבלו היהודים, קיימו מה שקיבלו כבר. שזכינו לקבל את התורה מהעבר, מה שקיבלנו אז כבר מהירה, ועכשיו בפורים זכינו לקבל את זה מחדש. אז כל העניין של התחדשות מקבלים מפורים. אז אנשי שלומנו אמרו, שרבינו אמר ועכשיו, ורב נתן אומר ולא סיים. כל העניין של ועכשיו זה עניין של התחלה, של התחדשות. מעכשיו אני כבר יהיה בסדר. ולא סיים. זאת אומרת שכל פעם, איך זוכים להיות יהודי, שכל פעם תתחיל מחדש. אבל עכשיו, במה אני אתחיל מחדש? הרי אנחנו יודעים שילד שלא מתנהג כמה וכמה פעמים, לא מתנהג בסדר בכיתה. אז כל פעם מזהירים אותו, נותנים לו עונשים קטנים, אחר כך עונשים גדולים, אחר כך קוראים לו כבר להורים שלו שיגיעו. נו, עד שמגיעים למצב, עוד צ'אנס נותנים לו, אם תהיה בסדר מה טוב, אם לא, כבר צריכים לזרוק אותך מהכיתה. אין מה לעשות, כבר צריכים לזרוק אותך מהבית ספר, מהתלמוד תורה. כמובן, אחרי הרבה מאות פעמים שעושה בלגנים, ולא סתם בלגנים, הוא ממש מפריע, לכל המהלך של הריכוש של הכיתה, כבר יש להחזיק אותו. אז מה הפירוש מהצ'אנס האחרון? שמי עכשיו הוא כבר יהיה לטוב. עוד פעם יעשה בעיות, זורקים אותו, גמרנו. אז גם אנחנו חושבים על עצמנו, עם הקדוש ברוך הוא, מה פירוש מי עכשיו אני אהיה בסדר? מי עכשיו זהו זה. מי עכשיו אני הולך להיות צדיק גמור. עוד פעם נפילה, גמרנו, זהו זה. נגמר, אין יותר צ'אנסים. צריך לדעת לא. מגלה לנו רבינו, ועכשיו, כל פעם תתחיל מחדש בעבודת השם, איזה מין התחדשות. ועכשיו כל ההתחלות מפורים, אומר רבי נתן, פורים זה לשון פירורים. פירורים. מה ועכשיו? פירור. תתחיל, תתחדש עכשיו עם פירור. תוך כדי דיבור, אתה נופל עוד פעם. אתה הולך ברחוב, אתה מתחיל מחדש לשמור על עיניים, והנה, אופ, עוד פעם כבר. פעם אחת זכית לשמור, פעמיים, והנה עוד פעם נופלת. אבל זה הסיבה שאנשים כבר אין להם חשק להתחיל עוד פעם. שמה להתחיל עוד פעם? שליפול עוד פעם? יישאר כבר למטה. לא. תתחיל. ככה תזכה. היום אתה רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, אתה רוצה לזכות להתקרב לעבודת הוא יתברך, אתה רוצה לזכות לשמירת עיניים מעולה, שדע איך מתחילים. לא מתחילים בבת אחת לשמור עיניים, גמרנו, זהו זה. אתה לא תוכל לעמוד בזה. יהיה לך המון עליות וירידות. אלא תהיה מוכן כל פעם להתחיל מחדש, אפילו פשוט פעם אחת לשמור עיניים.
וכן בלימוד התורה, וכן בתפילות בכוונה, וכן בכל המצוות, כל התרי"ג מצוות, רמ"ח, מצוות עשה, שסה לא תעשה, כל פעם תתחיל מחדש, אפילו אתה מצליח מעט, יופי. אחר כך אתה נופל, עוד פעם תקום. ועכשיו, ולא סיים, תתחיל עוד פעם מחדש. מה אני אתחיל עוד פעם מחדש? הרי אני יודע, עוד פעם אני אפול. בסדר. ועכשיו כל התחלות מפורים, מפירורים. זה, ככה מתחילים כל הזמן. ובסייעת הדשמיה, נביא פה עכשיו שני מדרשים, זה מאוד יחזק את העניין הזה של פירורים. נראה כמה הגודל מעלת פירורים, ולא של יהודי, אלא אפילו של המלאק, כמה גודל מעלת הפירור, הנקודה טובה של המלאק, מה נעשה מפירור, מנקודה טובה של המלאק, שהוא עצם עצמיותו של המלאק, זה כולו רע, עצמיות של המלאק זה כולו רע, ועם כל זה, המלאקי אפילו שעושה משהו קטן, משהו איזה פירור, כמה גודל חשיבות של זה. אז מזה נלמד, כל שכן, קל וחומר, בן בנושא קל וחומר, יהודי שהוא עצם עצמיותו הוא כולו טוב, המלאק עצם עצמיותו הוא כולו רע, ותמחה זכר המלאק, ואין השם שלם ואין הכיסא שלם עד שימחה שמו של המלאק. ובכל זאת נראה פה עוד מעט במדרשים, כמה חשוב ויקר הנקודה הטובה של המלאקי. שהוא כל כולו צריך למחות אותו, אבל הטוב שהוא עשה אפילו נקודה קטנטנה זה נשאר לנצח. כל שכן יהודי שעצם עצמיותו הוא כולו טוב, בוודאי וודאי מה נשאר מהנקודות הטובות של יהודי. ומילא זה מה שרבינו לא מלמד אותנו, אתה רוצה להיות היום יהודי בעקבותה במשיכה שיש כזה התגברות של קליפות קשות ביותר, כמו שתמיד אנחנו מביאים מהרמק, שאומר היום בדור שלנו בעקבותה במשיכה, בדורות ההם היה דור המבול, היה דור בפני עצמו, היה דור בפני עצמו, דור אנוש, היה דור בפני עצמו, היה דור הפלגה, היה דור סדום ועמורה, זה היה קליפות מפוזרים בכמה דורות. אבל היום הוא אומר רמק לפני ביאת המשיח, יהיה כל הקליפות הקשות האלו בבת אחת. דור אנוש, דור הפלגה, דור מבול, דור סדום ועמורה, כולם נמצאים עכשיו. ולא בחינם, תמיד אני מזכיר את הגמרא, שביקשו המוראים, ביקשו ייתה ולא אחמיני שהמשיח יבוא ולא יהיו בדור של משיח. שלא יראו את המשיח. כי המוראים פחדו אם יוכלו לעמוד בניסיונות של הדור שלנו. אז במילא רבותיי, אל תצפה מעצמך, אל תתבע מעצמך שתהפך ביום אחד להיות צדיק. אלא תדע לך, היום הדרך להיכנס עבודת השם זה על ידי פירורים. ועכשיו כל התחלות זה מפורים, מפירורים. שם נביא את השני מדרשים, יותר מ-20 שנה, ועלינו ללחם, בפורים, ביום פורים בעצמו, הייתי מאוד חולה, משפט, חום מאוד גבוה, גיסי, רב נחמן גלינסקי, עליו השלום, זכר צדיק לברכה, בא לבקר אותי, להביא לי משלוח מנות, ולחזק אותי ביום הפורים, שאני ככה נמצא במיטה, בכזה חולשה, אז אמר לי מדרש, מה שקראנו בהפטרה, שבוע פרשת זכור, בהפטרה קראנו את כל הסיפור שהקדוש ברוך הוא ציווה לשאול המלך להרוג את כל המלאקים, וכתוב שם ששאול המלך ויחמול שאול על הגג ולא הרג אותו, ואז שמול הנביא בא וגם על הצון, קיצור כולם יודעים את הנביא הזה, בא שמול הנביא ואמר לו מוסר על זה, וקיצור כתוב ששמואל הנביא הרי תפסו את הגג, שמו אותו בבית הסוהר, ושמואל הנביא למחרת הרג אותו, וישסף שמואל את הגג, או הוא חתך אותו לארבע. אז מובא במדרש, שבאותו לילה שהיה בבית הסוהר, הלילה הזה, לפני היום ששמואל הנביא הרג אותו, שיסף אותו, חתך אותו לארבע, אז כתוב במדרש, שהגג פנה לקדוש ברוך הוא בדמעות, ביקש מהקדוש ברוך הוא רבנו של עולם, מחר שמואל הנביא הולך להרוג אותו, ולא נשאר ממני זרע, הוא המלאקי האחרון, וזהו, מחר שמואל הנביא הורג, וזהו, לא נשאר המלאקים יותר. אז הוא בחר לפני הקדוש ברוך הוא, רבונו של עולם, תרחם עליי, תשאיר ממני איזשהו זרע. הקדוש ברוך הוא קיבל את התפילה שלו, ושלשל לו אישה שפחה לתוך הבית סוהר, ומזה נשאר זרע, מזה יצא המן המלאק. זה מדרש. אמר לי גיסי עליו השלום, תראה איזה חיזוק. כתוב אין השם שלם, ואין הכיסא שלם עד שימחה שמו של המלאק.
סוף כל סוף הגענו ליום הזה שחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה שהולכים ברוך השם להרוג את המלאקי האחרון, ויהיה השם שלם והכיסא שלם ויהיה גולה שלמה, יהיה תיקון כל העולמות. והאכזרי הזה, המלאק הזה, פונה לקדוש ברוך הוא בתפילה, והקדוש ברוך הוא מקבל את התפילה שלו, שעד היום הזה רבותיי אנחנו סובלים, והשכינה הקדושה אמו אנוכי וצרה סובלים. איבדנו בית ראשון, בית שני, נמצאים קרוב ל-2000 שנה בגלות, וכל כך הרבה עם ישראל סובלים, ברוחניות, בגשמיות. הקדוש ברוך הוא, כל זאת קיבל את התפילה שלו. כמה אנחנו צריכים ללמוד מזה רבותיי, יהודי שמתפלל על מחיית המלאק, הוא מתפלל רבונו של עולם, הצילני מקליפת המן המלאק, וזכני לקדושת מרדכי ואסתר. מבקשים על מחיית המלאק, שהקדוש ברוך הוא יציל אותנו מכל היצרים, מכל מיני תאוות ומידות רעות, מכל מיני אבונות. ויהודי מערער בתשובה, עושה תשובה, ומתחיל כל פעם מחדש, אז מה יצא מכזה תפילות? אלפים של שנים אנחנו סובלים מהתפילה שלו. אז מה היהודי שמתפלל לקדוש ברוך הוא? שהוא תמחה זכר המלאק, וברגע שמוכים אותו, יהיה השם שלם, והכיסא שלם, יהיה גאולה לעולם. ולא הוא בא ומתפלל, הקדוש ברוך הוא קיבל. אז יהודי שבא ומתפלל לפני השם יתברך, כמה התפילות שלו מקובלות לפני הקדוש ברוך הוא, ומה התפילות שלו יעשו? אלא מה? תשאלו, אבל לא רואים. התפילה של המלאק זה רק דבר זמני, זה כמה אלפי שנים, אבל בסוף זה ייגמר. בסוף כן, ימחה שמו של המלאק, ויהיה השם שלם, והכיסא שלום, ויהיה גאולה לעולם. התפילה של היהודי זה נצחי, זה נצח נצחים. פה זה עולם זמני, זה לא התכלית של היהודי כאן בעולם הזה. פה זה רק שמתכוננים, פה זה הפרוזדור שמתכוננים לטרקלין. הטרקלין זה שם העולם הנצחי. אז תתאר לך עצמך, רבי יהודי, מה אתה פועל עם התפילות שלך? עם הגג! פעל כזה עם התפילה שלו אלפי שנים, ועם ישראל בצרות כאלו, והשכינה הקדושה בצרה. אז מה יפעל תפילה של יהודי? המלאק כולו רע, תמרה זכר המלאק, צריך למחות את זה. ובכל זאת התפילה שלו מקובלת לפני השם. אז כמה התפילה של יהודי מקובלת לפני השם? כמה התפילה של יהודי יעשה? נצח נצחים, אין סוף של עולמות, אין סוף של תנוגים. מה יהודי בונה עם התפילה שלו שאתה אומר, רבונו של עולם, תחזיר אותי בתשובה, תחזיר את כל עם ישראל בתשובה, תמחה את זכר המלאק? מה אתה פועל בתפילות כאלו? רבונו של עולם, תן לי חשק ללמוד תורה, תן לי חשק להתפלל. כמה אתה פועל עם התפילות שאלה אלו? אתה לא רואה פה, פה עלה יצרה מתגבר, המלאק עלה מתגבר. אתה לא רואה מה אתה פועל שם. אם תמשיך פה בעזרת השם, עם התפילות האלו גם פה תראה בעזרת השם. אבל העיקר זה שם. עמוק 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 מאמצענו, חיזוק עצום, זה כל כך חיזק אותי עד היום הזה. אני מרגיש את החיזוקים, את העוצמה של החיזוק הזה, של המדרש הזה, שתבח שמו. יש עוד מדרש כתוב בגמרא, הרי ומבני בניו של המן הרשע למדו תורה בבני ברק, היו גרים, יצאו גרים מהמן הרשע, יצאו גרים, והיה שמואל, המורה שמואל למד תורה בבני ברק, הוא היה מייצח על הצף של המן הרשע. שואל הסוחת שבו, חתנו של הקוצקר, אדמו מקוצק, שואל קושי עצומה, מאיפה יצא הטוב הזה מהמן? הרי המן הוא כולו רע. מאיפה יצא מבני בניו של המן המלאק, יבדו תורה בבני ברק? איך יצא ממנו טוב כזה? מאיפה היה כזה טוב? הרי כולו רע, תמחה זכר המלאק. אז מאיפה יצא הטוב מהמן הרשע? אלא אומר הסוחת שבו, מביא מדרש, חבל שאני לא זוכר את הפסוק על המגילה. יש פסוק מגילה, אז כתוב במדרש שבשעת המן הרשע היה צריך לשכב על הרצפה ולעשות את עצמו מדרגה בשביל מרדכי היהודי שיוכל לעלות על הסוס ויקרא לפניו, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ בקרו. באותו רגע שהוא שכב ומרדכי היהודי, מרדכי הצדיק דרך עליו, כתוב במדרש שהיה לו איזה הרהור של תשובה. איזה הירור קל של תשובה. אומר הסוחר תשובה, מזה, מהמחשבה הקלה הזאת, הוא היה המן, נשאר המן, וגם בשעת מעשה הוא היה המן, אל תדאגו. זה היה איזה תאונה שם, היה אקסידנט מה שנקרא, שהוא הירר בתשובה. זה לא היה בכוונה תחילה, הוא חיפש לחזור בתשובה, היה אקסידנט, היה תאונה. זה היה בטעות ההירור תשובה הזה. והוא כולו רע.
והיה פה טעות בכלל, הוא לא מחפש לעשות תשובה. ובכל זאת הטוב הזה רבותיי לא נאבד, אפילו מהמן, מהמלאק לא נאבד. ומזה יצא רבותיי, אומר הסוחר תשובו, מזה יצא מבני בניו של המן הרשע למדו תורה בבני ברק. אתם שומעים? מה זה חיזוק? אז עכשיו יהודי רבותיי, יהודי שכולו טוב, המציאות של היהודי טוב, והמציאות של היהודי רוצה להיות טוב, והוא טוב, המציאות שלו הוא טוב, קודשא בריך הוא וישראל וראה את אחד הוא. אז מה יצא מהירור תשובה שלך? שזה לא אקסידנט, שזה לא תאונה, זה לא בטעות, זה המציאות שלך שאתה רוצה לחזור למקור חצבתך, שזה הקדוש ברוך הוא. אבל מה יצא מהירור תשובה שלך? אם מהירור תשובה את בטעות של המן וקל, זה לא הכיוון שלו, הוא המן, הוא רשע, תמחה זכר המלאק, כולו רע, כולו רע. אבל הערעור תשובה שלו בטעות אפילו, לא, זה לא נבד. זה לא נבד, אפילו מהמלאק לא נבד. יצא מזה כזה טוב, מבני בניו של המן הרשע למדו תורה בבני ברק, יצא שמואל המורה. אז מה מיהודי? מה יצא מיהודי של הערעור תשובה שלך? אז כמה רבותיי, לא צריכים לשמוע, להקשיב לאמן המלאק שרוצה לייאש אותנו, רוצה לרמוס אותנו, כמו שרב נתן אומר כאן. הצדיק מגביה הפירורים, הנקודות הטובות של כל יהודי, שהמלאק רוצה לדורסם ולבטלם. המלאק בא ואומר לך, אתה אין לך תקווה, תקווה יותר. אתה ככה וככה עשית, אז תעזוב, תתייאש לגמרי, בוא איתי, בוא תחתום לי קבע. אז לא להקשיב לו. הרי הוא בעצמו, הוא המלאק הזה בעצמו, שהיה לו איזה הורר טוב, לא נאבד. ויצא מזה בני בניו, שלמה נרשע למדו תורה בבני בק, אז מה אתה מתייש? אז למה אתה שומע לו? כמה צריכים להתחזק, ועכשיו כל התחלות מפורים, מפירורים. התחזק מפירורים, אפילו שאתה רואה שהיה יצר רע, המלאק הזה כל כך מתגבר עליך, וכל כך מפיל אותך, מכל מיני אבונות, חטאים ופשעים, השם יציל אותנו. אתה מונח כאילו אבלים וכאילו שטויות, תאוות ומידות רעות. אבל ליהודי, תזכור מי אתה. אל תתייאש, תתחזק, תעשה נקודות טובות. ועכשיו כל התחלות מפורים, מפירורים, תתחיל כל פעם מחדש, עשרות ומאות ואלפי פעמים ביום אחד, תתחיל מחדש, מה? פירורים. עוד ערעור תשובה, עוד דיבור לקדוש ברוך הוא. שבכלל לא יהיה בכלל הכיוון, של לעשות איתו שלום, לקנע ליצרה, מה פתאום? מילא, זה מה שמכשיל אותך באונס, זה לא אתה. אבל בדעת, ברצון, אל תיכנע אליו. לא, אני לא שייך לך, מה פתאום? אני לא מתייאש, אני כן עכשיו אתגבר וישמור על העיניים שלי. ולא משנה מה קרה עד עכשיו ומה יקרה בעוד רגע. עכשיו אני אשמור עיניים, אני עכשיו יתחיל לשמור על עיניים. אבל אומר היצרה, אבל רק פעם אחת תשמור על עיניים. אחר כך עוד פעם תיפול. אבל הפעם אחת שאני שומר, אם העירור תשובה שלך נשאר לנצח נצחים, אז העירור תשובה שלי, שאני עכשיו יוריד עיניים, מה יישאר מזה? וכל הזמן, כל הזמן, כל היום, כל היום, מחדש, מה אני יכול לתפוס עוד משהו טוב? איזה ברכו בר שמו, איזה אמן, איזה דיבור תורה, איזה גיד עכשיו, איזה מזמור תהילים, בעל פה, אין לי כוח עכשיו להסתכל בספר, מבולבל לגמרי, עובר מה שעובר, אבל תגיד איזה מזמור, מזמור לדוד, השם רואי, לא אכסר, שיר למעלות, שיר למעלות עשה עיניי, שיר למעלות ממעמקים, קראתיך השם, מה שאתה זוכר, תגיד, זה לא הולך ליבוד, זה יישאר לנצח, וככה תחיה כל הזמן, כל היום ככה, עוד נקודה טוב, מתי שאתה נזכר, מתי שאתה עירני, מתי שאתה לא שיקור, אנחנו יום כולנו שיקורים, לא מיין, מהצרות, מהבלבולים, מהתאבות, מהשטויות, מה לעשות? אבל ברגע שאתה, יש לך קצת, אתה פיקח, ואתה מתעורר, יאללה אתה יהודי, אז אתה מתעורר בתשובה, מורים אותך, אז תתפס בזה, אז תתעורר, תעשה משהו. ישר בא המלאק ואומר, שטויות, מה זה יועיל לך? מה זה מה יועיל לך? אתה בעצמך שירת בתשובה, נשאר ממך ובני בניו של המן המלאק, למדו תורה בבני ברק, אז מה יישאר ממני? רבותיי, חיזוק עצום, עמוק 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 מאמצענו, אשרינו אשרינו. עכשיו נגיד מה שדיברנו על זה גם כן שנה שעברה, נשאל פה שלוש שאלות, וכל השאלות שאני הולך לשאול זה רק פשוט לעורר שימת לב, השאלות הן לא כל כך שאלות, כמו העיקר לעורר שימת לב,
רבי נתן אומר, כתוב, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. שואל רבי נתן, לכאורה, שני מילים הראשונות של הפסוק, זה מיותר, בכלל לא שייך פעל לפסוק. מה העיקר הפסוק פה? השם אלוקינו, השם אחד. השם שהוא אלוקינו, הוא אחד ויחיד, ואין חליל וחס עוד אלוקים. אז מה זה שמע ישראל? אומר רבי נתן, אם הפסוק היה רק אומר לנו, השם אלוקינו, השם אחד, לא היינו שומעים. צריכים לעורר שימת לב, שמע ישראל, יהודים יקרים תשמעו. אז כולם מקשיבים, מקשיבים כולם. עכשיו אתה אומר, השם אלוקינו, השם אחד, אז שומעים. אותו דבר אמר, היום היה יורצייט, ביות חט אדר ביום, היה יורצייט של רבי חזקאל לוינשטיין, זכר צדיק וקדוש לברכה, היה המשגיח בפונוביש, בישיבת פונוביש. אבי זכרונו לברכה היה תלמיד שלו, בישיבת מיר בשנחאי בסין. אני גם זכיתי להכיר אותו, היה איש קדוש מאוד. אז הוא גם כן אומר אותו רעיון על המזמור, שיר למעלות, אשא עיני אל ההרים, מאין יבוא עזרי. ואומר הפסוק, עזרי מעם השם עושה שמיים וארץ. לכאורה, כל הפסוקים האלו בהתחלה זה מיותרים. מה צריך להגיד, אשא עיני אל ההרים, מאין יבוא עזרי? תגיד ישר, שיר המעלות, שיר למעלות, עזרי מעם השם עושה שמיים וארץ. שמה זה אשא עיני אל ההרים, מאין יבוא עזרי? לכאורה, אין בזה שום קשר לכאורה. אלא אומר המשגיח, זה לעורר שימת לב. שאם אומרים ישר, עזרים עם השם, אז לא שומעים. זה כמו, למשל, אתה הולך ברחוב, מכמה מטרים לפניך הולך חבר טוב שלך. ובדיוק אתה מחפש אותו באמת, ואתה צריך אותו. אתה צריך להודיע לו משהו, איזה, אתה רוצה להזמין אותו לחתונה שלך. אז אתה אומר לו ככה, אם אתה תגיד לו, מחר החתונה שלי, הוא כמה מטרים לפניך, הוא לא רואה אותך, תגיד לו, מחר החתונה שלי, הוא לא שמע אותך. הוא שקוע בשלו. הוא עכשיו הולך, חושב על אולי באיזה סוגיה בגמרא הוא מונח עכשיו, אולי הוא מונח עכשיו בבנק, יש לו חובות שם, או סתם יש לו איזה בעיה אחרת. לא משנה, הוא שקוע בעניין שלו. אתה פונה אליו ישר, מחר חתונה שלי, תבוא לחתונה, אני מזמין אותך, הוא לא שמע. אם אתה רוצה שהוא ישמע, אתה צריך לקרוא לו, משה, שמע, הלו, משה, שמע. אז עד שהוא קולט בכלל שקוראים לו, וכשהוא מתחיל לקלוט שקוראים לו, אז הוא מתחיל להסתובב, מי קורא לי? ופתאום הוא רואה אותך. כן, כן, יעקב, מה יש? עכשיו הוא מקשיב לך. עכשיו תגיד לו מה שיש לך להגיד, אז הוא שומע. עכשיו תזמין אותו לחתונה שלך. אותו דבר, רבותיי, שיר למעלות. אשא עיני להרים, מאין יבוא עזרי? מתחיל לחשוב, יש לי בעיות, מאין יבוא עזרי באמת? מי יעזור לי? אז אתה מתחיל להקשיב. עכשיו אומרים לך, עזרי מהם השם, עושה שמיים וארץ, לא שמעת. אז כן, רבותיי, יש לי פה היום לשאול אתכם שלושה שאלות, וכל השלושה שאלות, הן לא כל כך שאלות, אלא יותר לעורר שימת לב, כדי שנקשיב, שנשמע את התירוצים. כתוב, אצל דוד המלך, כתוב בנביא, ויחזק דוד בשם אלוקיו. אז אני שואל, מה הריבותא כאן, מה החידוש כאן? וכי משה רבנו לא התחזק בשם אלוקיו, יוסף הצדיק לא התחזק בשם אלוקיו, אברהם יצחק ויעקב לא התחזקו בשם אלוקיו. מה החידוש כאן ויחזק דוד בשם אלוקיו? מה החידוש כאן? כל הצדיקים התחזקו בשם. אז מה הפסוק פה מחדש לי מה שאין אצל צדיקים אחרים? זו השאלה הראשונה. שאלה שנייה, קראנו עכשיו במגילה, שמרדכי היהודי שלח לאסתר המלכה, עם החרש תחרישי בעת כזאת, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר, ואת ובית אביך תובדו, ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות. ותאמר אסתר להשיב אל מרדכי, לך כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן, וצומו אלי ואל תאכלו ואל תשתו שלושת ימים, לילה ויום, גם אני ונערותיי עצום כן, ובכן אבוא אל המלך אשר לא כדעת, וכאשר עבדתי, עבדתי. כן. לכאורה, לכאורה לא מובן מה היא כל כך מבטאת עצמה וכזה, וכאילו מילים בוטות, וכאשר עבדתי, עבדתי. מה קרה? כזה, טוב, כמובן, הכל יש פה פשט פשוט, אבל לא ניכנס לזה. ושלישית, צריך להבין מה רבנו חידש בזה, שגוואלט, רבנו שעד, גוואלט,
זית תכניס ביעיש. אוי, אל תתייאשו. איך יש הווה מנה שיש ייאוש? מה רבינו חידש? מה רבינו גילה שאין שום יש בעולם כלל? איך יש הווה מנה שיש ייאוש? מה רבינו רוצה במילים האלו שאין שום יש בעולם כלל? אז רבותיי, אצל דוד המלך, יהיה מי שרוצה לראות את כל המדרשים וכתבי אריזל, יסתכל בספר התודעה בחודש סיוון. שם יש כל הסיפורים על דוד המלך, איך הוא נמשך, איך המשיך אותו כאן לעולם. לכל פנים הובא שישי, שהוא היה נכד של רות המואביה, שיצא מבועז, זאת אומרת רות המואביה עם בועז, והתחתן והיה לו שבעה ילדים, הוא בעצמו היה גדול הדור, שבעה ילדים היו גדולי הדור, ובדיוק לפני שהוא צריך להמשיך את הילד השמיני, שזה דוד המלך, רוח השם, רוח הפינו משיח השם, פתאום התעורר בו ספק, שמה שאז בזמן בועז, פסקו סנהדרין, שמה שכתוב, שלא יבוא בקהל השם, שלא יבוא עמון ומואבי בקהל השם, פסקו אז, דנו אז, בכל הנושא הזה, ובאו לפסק הלכה, עמוני ולא עמונית, מואבי ולא מואבית. דהיינו, הזכרים, הם לא יכולים לבוא בקהל השם מעמון ומואב. אבל הנקבות, אנשים כן יכולים, אם הם מתגיירות, הם כן יכולים להיכנס לקהל השם. ועל סמך זה, בועז התחתן עם רות המואביה, ויצא מזה נכד, ישי. עכשיו ישי פתאום התחיל להתעורר בו ספק בכל הפסיקה הזאת. הוא התחיל לדון בזה, ויצא לו שזה לא פשוט, יש ספק בדבר הזה, אם בכלל פסקו נכון, ומילא הוא ספק אם מותר לו לבוא בקהל השם. הוא יוצא מרות, ואשתו הרי היא אישה קשרה, אז ספק אם מותר לו לחיות איתה. אז הוא הלך ופרש ממנה. ואז התחתן עם השפחה שלו, אבל השפחה ראתה שאשתו, היא הרגישה שצריך עכשיו להמשיך, זה מה היה מעשה שטן שהצליח כאן. והיא הרגישה שצריכים עכשיו בדיוק להמשיך נשמה מאוד גבוהה, שזה דוד המלך, שזה רוח הפינו משיח השם, זה כל תקווה של כל עם ישראל, זה הגאולה. אז היא מאוד חיכתה שתוכל להיות עם בעלה, אבל הוא פרש, והשפחה הכירה בזאת, הרגישה בזאת. אז היא עשתה כמו רחל עם לאה עם יעקב אבינו. אז בימיהם לא היה חשמל כמו היום, היה חושך מצרים בלילה. אז השפחה של ישי שלחה את אשתו, ומזה יצא דוד המלך. נו, והיא כמשלוש חדשים, עבר שלוש חדשים, והתחילו להכיר את העובר. אז מה חשבו כל הילדים? שהיא מאזינתה, צריכים להרוג אותה. אז ישי אמר, אל תעשו לו כלום, הילד שיוולד הוא יהיה עבד שלנו, אנחנו נשלח אותו עם הצון למדבר, יבוא איזה אריה, דוב, ויתרוף אותו, וככה נתפטר ממנו. זאת אומרת, במילים אחרות הוא יהיה ממזר. וזה מה שכתוב בתהילים, מוזר הייתי לחי ונוכחי לבני אמי. מוזר מלשון ממזר. וכתוב שם 28 שנה עד שבא שמואל הנביא למשוך אותו להיות מלך במקום שאול, עד אז חשבו עליו שהוא ממזר. וישי היה יושב בסעודות, היה יושב עם השבעה ילדים שלו, ודוד היה יושב תמיד בצד, היה לו שולחן נפרד, בגלל שהוא ממזר בכלל. 28 שנה, חשבו אותו לממזר. והיו אומרים, תרבות רעה בבית ישי. ככה היו אומרים בבית לחם. תרבות רעה בבית ישי. מי זה? דוד. דוד כזה. כל פרצה שהיה קורה בבית לחם, הראשון שחשדו זה היה דוד המלך. קראו אותו למשטרה, חקרו אותו, והוא שתק, והוא שילם כמו בובה. השתיקה קודיה. כתוב, דוד המלך לא היה לאותו מעשה של בת שבע, אלא להורות תשובה ליחיד. שבאמת לא היה שום חטא, אבל לכאורה, בגלוי זה היה נראה שהיה שם חטא של אשת איש חלילה. הכל פנים, רבותיי, החידוש שדוד המלך ויחזק דוד בשם אלוקיו, על אף שלכאורה, לפי דת החכמים של אותו הדור, ישי היה גדול הדור, כתוב שישי לא מת אלא בעטיו של נחש, אלא בעצת נחש. אז הנחש הכשיל את אדם וחווה לאכול מעץ הדעת, אז נגזר מיתה לעולם. אז בגלל זה ישי מת, אבל לא מצד עצמו, לא היה לו שום עבירה.
הוא לא מת בחטא של עצמו. הוא מת רק בגלל שנגזר על, על העולם למות, על הבן אדם למות, בגלל שהאדם הראשון חטא. זה נקרא בעתיו של נחש. עתיו זה לא שון עצה. ישי לא מת רק בעתיו של נחש, רק בעצת נחש, שהוא הכשיל את אדם וחווה לכל מעץ הדעת. ואז נגזר מיטה לעולם, רק בגלל זה הוא הלך לה, הוא מת. אבל מצד עצמו הוא לא היה צריך למות. הוא לא עשה שום חטא. הוא היה גדול הדור. שבעה ילדים שלו. אז דוד המלך היה, לכאורה, היה מופרך על פי התורה. הוא היה חוץ מגדר של תורה. חוץ מגדר של קדושה. חשדו בו עבירות החמורות ביותר. ודוד המלך, זה החידוש שדוד המלך התחזק בשם אלוקיו. על אף שהיה במצב כזה, שחשבו עליו כאילו דברים הכי גרועים, ממזר, שטיש, הדברים הכי חמורים ביותר, שבכלל הוא חוץ מגדר לתורה, ובכל זאת, ויחזק דוד בשם אלוקיו. זה החידוש אצל דוד המלך. יוסף הצדיק שעבר כזה ניסיון, עם אשת פוטיפר, הוא עמד בניסיון, ידעו מזה, הוא עמד יפה בניסיון, אבל דוד המלך היה מופרך, בגלוי היה מופרך, מכל גדולי הדור כולם רדפו אותו, ובכל זאת ויחזק דוד בשם אלוקיו. זה החידוש אצל דוד המלך מעל כל הצדיקים. רואים אצל אחר, אליש בנבויה ששמע בת קול יוצאת מן השמיים, שוב הבנים שובבים חוץ מאחר, מה אמר? אלך ויהנה מעולם הזה לפחות. עולם הבא אין לי, הקדוש ברוך הוא לא רוצה אותי, טוב, לפחות יש לי כמה עשרות שנים לחיות, לפחות יהנה מעולם הזה. הוא לא עמד בניסיון הזה. דוד המלך ויחזק דוד בשם אלוקיו על אף שהוא היה מופרך. ובכל זאת התחזק. הוא למה אלך ויהנה מעולם הזה? לא, הוא התחזק בשם על אף שהוא היה מופרך. לכאורה, כן. עכשיו מה שכתוב כאן במגילה, ובכן אבוא אל המלך אשר לא כדעת, כתוב בגמרא אשר לא כדעת של תורה, שעד עכשיו מה שהיא חיה עם אחשוורוש היה באונס. עכשיו היא אמרה אני אלך מדעתי כבר, ברצון. זה שלא כדעת של תורה. אסתר המלכה מלמד אותנו, היא זה כנסת ישראל, היא מלמדת אותנו, ובכן עבור ידוע איפה שכתוב המלך במגילת אסתר, הכוונה על מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אז אסתר המלכה מלמדת את יהודי, את כל יהודי ויהודי, שיהודי צריך להיות כל כך חזק בקדוש ברוך הוא, ובכן עבור אל המלך מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, אשר לא כדעת, אפילו שנדמה לך, שאתה נמצא במצב שלא כדעת של תורה, אתה רואה כל מיני מדרשים, כל מיני ממרי חזל, ממרי זוהר, כשכתוב על זה אתה בחיירים, על זה אתה בנידוי, זה חייב קראת, זה ככה, זה ככה, אז לכאורה אתה נראה כאילו, זהו זה, וכאשר עבדתי, עבדתי, אני לא כשכדעת, כמו כדעת של תורה, ואני כבר עבוד, אין לי חלק לעולם הבא, כל מיני עבירות שכתוב בחזל, שאין לך חלק לעולם הבא, שאתה בחרם, אתה בנידוי, אתה ככה, אתה ככה, לא עוזר תשובה, כל המצוות שלך הולכים לחבר שלך, כל מיני מאמרים כאלו, שממילא יוצא לך, שאתה כבר עבוד. ובכל זאת, אסתר המלכה מלמדת אותנו, ובכן אבוא אל המלך, ובכל זאת אני אבוא למלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, ויתחזק הקדוש ברוך הוא גם על מצב כאלו. זה החידוש, זה מה שאסתר המלכה מלמדת אותנו. אפילו שאתה נדמה לך על פי התורה אתה כבר עבוד, ובכן אבוא למלך, עם כל זה אני אבוא למלך. אפילו שאני נמצא אשר לא כדעת של תורה, וכאשר עבדתי, עבדתי, ובכל זאת יהודי צריך לדעת תמיד להתחזק במלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, ולהתחזק בתורה ומצוות, ולא יעזוב, לא יגיד, גמרנו. הקדוש ברוך הוא לא רוצה אותי, אז זהו זה, אז אני עוזב אותו, ואני אלך בדרכי, וגם בין כך הרי יעביר אותי ממנגל למנגל, אז מה זה משנה כבר? לפחות בוא, אני, כמה, יש לי כמה עשרות שנים, לפחות אני נהנה? לא. ובכן אבוא למלך, מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, ויתחזק בתורה ומצוות, על אף שאני כבר עבוד. וזה רבותיי, זה מה שרבינו מגלה לנו, שאין שום יש בעולם כלל. רבינו מגלה לנו, לא מדברים פה את צדיקים, אנשים בסדר, אנשים כשרים, עד פה ושם יש לי איזה בעיה, יש לי בעיה בהתמדה בתורה, יש לי קצת בעיות בלכוון בתפילה כמו שצריך, פחות יותר מכוון, אבל פה שם לפעמים מרוב התרדות, לפעמים פה ושם יוצא מחשבה, או אני יודע, לפעמים קם
לא הקמתי חצות, קמתי שעה אחרי חצות. כאילו בעיות, בעיות של צדיקים מה שנקרא, כן? אז על זה רבנו אומר אין שום יש בעולם כלל. לא רבותיי. החידוש הרבנו שאין שום יש בעולם כלל, שאתה עבוד לגמרי, אתה רואה בתורה כתוב אתה עבוד. החידוש של רבנו, זה אפילו אתה רואה על פי התורה, אתה שומע בת קול יוצאת מהשמיים, שוב ובנים שובבים חוץ מיעקב, חוץ מרמי, חוץ מרונן, חוץ מדוד, חוץ מאליהו, אתה שומע בת קול, אומר אין לך תקווה, זהו זה, אתה כבר עבוד. ואז רבינו אומר שאין שום יש בעולם כלל. ידוע, המעשה של חזקיהו המלך שלא רצה להתחתן, בגלל שראה שיצא ממנו, ברוך הקודש, הוא ראה שיצא ממנו מנשה, שהיה רשע גדול מאוד, אז הוא לא רצה להתחתן, זה לא הביא לי כזה ילד. ואז הקדוש ברוך הוא, שלח ישעיהו הנביא, ואמר לו בשם השם, צב לביתך כי מת אתה ולא תחיה. אתה מת בעולם הזה, ואתה לא חי לעולם הבא. אז מה אמר חזקיהו המלך? תגמור את הנבואה שלך, ותצא. ויאל מקובלני מבית אבי אבא, מדוד המלך, שאפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל יתייאש עצמו מהרחמים. אל יתייאש מהרחמים. רבותיי, מחילה, מי אמר לך? מי שם החרב חדה על הצוואר שלך? מי זה ששם את זה? איזה מחבל שם מג'נין? מי שם החרב חדה על הצוואר שלך? הקדוש ברוך הוא! הקדוש ברוך הוא שם את החרב חדה על חזקיהו המלך, ואומר לו כי מת אתה ולא תחיה לעולם הבא, אין לך חלק לעולם הבא. אז זה רבינו אומר שאין שום יש בעולם כלל. הקדוש ברוך הוא אומר לך, תשמע רב יהודי, אתה מת, אתה לא תחיה לעולם הבא, אתה אבוד. והרבינו אומר, לא, אל תתייאש, אין שום יש בעולם כלל. זה החידוש שרבינו מחדש לנו. רבינו לא מדבר רק על צדיקים, על בינונים. רבינו מדבר על בן אדם שהקדוש ברוך הוא אומר עליו, אין לך תקווה רבי, אין לך תקוות רבי יהודי. אתה גמור, גמור, זהו זה. הגיהנום יגמר, אתה לא תיגמר. נברא בשבילך מיוחד גיהנום לנצח. אתה לא תצא משם לעולם. גם אל תתייש. זה על זה רבינו אומר שאין שום יש בעולם כלל. היה רבי אבאו, המורה, מובא במדרש, שפני ההסתלקות שלו, לפני הפטירה שלו, הוא פרץ בבכי. מרוב התרגשות. שאלו אותו, מה אתה בוכה? מה קרה? אז הוא אמר, אני אמרתי להריק יגעתי. והנה הקדוש ברוך הוא הראה לי את השכר שעכשיו הולך לקבל אחרי הפטירה. 13 נערי הפרסמון. הפרסמון, רבותיי, זה מובא בגמרא יומא, זה בוסם מאוד יוקרתי. היום אין בוסם, זה הכל כימי, כל סינתטי. הבוסם הזה, שנקרא הפרסמון, זה בוסם מאוד יקר, מאוד מאוד יקרה. כזה בקבוק קטן יכול לעלות $1,000. היום לא קיים בכלל כזה בוסם. רבותיי, תארו לעצמכם מה זה הבוסם הזה שמה, במובן הרוחני. אם זה במובן הגשמי, כזה יקר, מה זה מובן במובן הרוחני? ו-13 נהרי אפר שמאל, רבותיי. פה רואים בעולם הזה נהר, חובק עולם ומלואו, עשרות אלפי קילומטרים יש נהרות. עוברים מדינות שלמות. תארו לעצמכם מה זה שם נהר? ונהר של הפרסמון, ו-13 נערי הפרסמון, איזה שכר הבבוע זכה. מסביר אריזל, מה זה הוא אמר, אני אמרתי להריק יגעתי, מה זה הפירוש הדבר? מה זאת אומרת, אני אמרתי להריק יגעתי, מה פתאום להריק? מבקשים כל בוקר, ובא לציון, מבקשים למען לא ניגע לריק ולא נהיה לבעלה. אומר אריזל, ריק זה אותיות קרי. רבי אבוע, נכשל במשהו בעניין הפגם הידוע, נכשל במשהו שם. חוט השערה. וכתוב בזוהר קדוש, מי שנכשל בפגם הזה, אז הוא כבר לא נקרא צדיק. אז רבי אבוע אומר אריזל, חשב כל החיים, כל מה שעובד את הקדוש ברוך הכל זה להבל ולריק. אני אמרתי להריק יגעתי, לא שווה עבודת השם שלי. ובכל זאת רבי אבוע התחזק בעבודת השם, למה? לעשות את רצונו יתברך. לא כתוב בשולחן ערוך, מי שפגם בחטא הידוע, הוא פטור מלהיות יהודי, הוא פטור מלשמור תורה מצוות. הוא חייב, הוא לא צדיק. לא יהיה עולם הבא. אני יודע מה,
אז רבי אבוע עבד את הקדוש ברוך הוא כל החיים בהרגשה, בידיעה ברורה, שאין לו עולם הבא. וכל מה שהוא עושה זה הכל הולך לריק. ובכל זאת הוא התחזק בשם אלוקיו. ותראו מה הוא זכה בסוף. לאיזה שכר. בן אדם חי כל החיים בלי טעם ולריח. אין לי כלום בשביל עצמי, אין לי כלום. אני כבר אבוד. ובכל זאת הוא התחזק בשם אלוקיו. ובכל זאת הוא קיים את הפסוק, ובכן אבוא אל המלך, מלך מלכי המלך הקדוש ברוך הוא, אשר לא כדת של תורה, אני כבר לא כדת של תורה, אני כבר אבוד, וכאשר עבדתי, עבדתי, ובכל זאת רבי אבוע התחזק במלך מלכי המלך הקדוש ברוך הוא, התחזק בתורה ומצוות. ותראו מה בסוף הוא זכה. 13 נערי הפר סמון, אין לו נשגה מה איזה שכר גדול זה. ודוד המלך שגם כן זכה ככה לעבוד את הקדוש ברוך הוא כל החיים שלו, זכה להיות רגל רביעי של מרכבה. כמה צריכים להתחזק, רבותיי, זה הדור, זה הניסיון האחרון של הדור שלנו. היום כמעט, כמעט, אין כמעט יהודי אחד שלא עובר את הניסיונות האלו. שנדמה לו, גמרנו, אין לי תקווה, אני כבר אבוד. את המכשולים שכל אחד ואחד מאיתנו עובר בדור שלנו, לפי מה שכתוב בספרים, נראה שאנחנו שלא כדת של תורה, אנחנו כבר, אשר עבדתי, עבדתי. אבל היום שיהודי מתחזק, ומקיים, ועכשיו כל התחולות מפורים, מפירורים, מה מחכה, מה מצפה, איזה שכר. כמה רבותיי צריכים להתחזק. להתחזק ויחזק דוד בשם אלוקיו, כל יהודי צריך תמיד להתחזק בשם אלוקיו, להגיד רבונו של עולם, לא יעזור כלום, אני אותך ואת התורה שלך, ואת המצוות שלך, ואת הצדיקים שלך, לא יעזור, לא משנה איפה אני מונח, לא משנה, אין לי חלק לעולם הבא, יש לי גהנום, אני לא יצא משם לעולם ועד, אני לא יצא משם, אבל אותך רבונו של עולם אני לא יעזוב. ואני כל יום וכל שעה וכל דקה ורגע יתחזק מחדש, להתחיל מחדש לעבוד אותך. אומר היצרה, אמן המלך, אבל מה יצא ממך? לא משנה, אני לא מחפש שום דבר, אני מתחזק בשם, בתורה ומצוות. אבל תראה כמה אתה נכשל, זה לא מעניין אותי, אני לא רוצה להיכשל. אני אעשה תשובה, יתחיל כל פעם מחדש. כל ימי חיי, עד הנשימה האחרונה, נתחזק בשם, בתורה ומצוות. ומה שאני יספיק, מה שאני אזכר, אני אזכר. לא משנה לי. מה שאני יוכל להתגבר למען שמו באהבה, אני אעשה. אבל אתה עבוד בין כך, לא מעניין אותי. ובכן אבוא על המלך אשר לא כדעת של תורה, ובכן אשר עבדתי, עבלתי, אבל אני לא יעזוב את הקדוש ברוך הוא. אני לא אכנע לך יצרה, אני לא אכתוב לך קבע, אני לא שייך לך. אני שייך לקדוש ברוך הוא. שם רוצה לעשות אותי, לא רוצה לתת לי גן עדן, אז לא. רוצה לשים אותי בגיהנו ולא יוציא אותי משם לעולם? מה אני יכול לעשות? אבל אני שייך לקדוש ברוך הוא, אני תמיד אתחזק בשם. לא יוותר. רבותיי, אל תדאגו. מה איזה שכר. 13 נערי אפר סמון. 13 נערי אפר סמון. כזה שכר קיבל רבי אבוע. שככה הרגיש כזה הרגשה אלו כל החיים, בעבודת השם שלו. ועל זה אומר רבותיי את הפסוק, כה אמר השם, זכרתי לך חסד נורייך, אהבת כלולותייך. על מה זה נאמר? לך תאחריי במדבר. לך תאחריי במדבר, בארץ לא זרוע. שאדם מרגיש יובש בעבודת השם שלו, לא מרגיש טעם וריח, מרגיש הכל זה אבוד, הכל הריק, להבל ולהריק. על זה נאמר, זכרתי לך חסד נורייך, אהבת כלולותייך. ובזה נסיים רבותיי, מה שמובא בשיחות הר"ן, שיחה ממחת. אמרנו כבר כמה וכמה פעמים, צריך הרבה הרבה לחזור על השיחה הזאת. שיחת הר"ן, שיחה ממחת. יש שפחי הר"ן, יש שיחות הר"ן. שיחות הר"ן, ממחת, אות ממחת. נחזור על זה עשרות פעמים, מאות פעמים, אלפי פעמים. שם יש יסוד, היסוד של עבודת השם. רבינו אומר שמה, שאפילו יהודי פשוט, לא יכול להיות יהודי כשר, אם לא שלושה תנאים האלו, שרבינו מציב שמה. תנאי ראשון רבינו אומר, יהודי צריך תמיד להיות מוכן להתחדש בעבודת השם. תמיד תהיה מוכן להתחיל מחדש בעבודת השם. דבר תנאי שני צריך להיות, שאפילו אם נדמה לך שאין לך חלק לעולם הבא, גם כן אתה צריך להיות מוכן לעבוד אותו יתברך. ותנאי שלישית, אפילו אם נדמה לך שיש לך גיהנום, גם כן אתה צריך להיות מוכן לעבוד את השם. ואומר רבינו, רק ככה אפשר לזכות להיות יהודי קשה.
על בשלושה תנאים האלו רבנו נטרל אותנו מכל הטיעונים שבה היצר הרע וטוען ומפריע לנו מעבודת השם. התנאי הראשון שרבנו אומר שתמיד תהיה מוכן להתחיל מחדש בעבודת השם, מה שהסברנו כבר בהתחלת השיעור. למה אין חשק להתחיל כבר מחדש עוד פעם אחרי שהתחלנו כבר עשרות ומאות ואלפי פעמים, אולי גם כן כבר אין חשק להתחיל עוד פעם? למה? היצר אומר לך, מה, בוא נגיד תתפוס שמירת העיניים, אחרי עשרות או מאות פעמים שאתה התחדשת כבר בשמירת עיניים וכל פעם לא הצלחת, שוב נפלת. אומר היצר הרב יהודי, למה אתה עכשיו עוד פעם מתחיל לשמור עיניים? הרי אתה יודע שלא תחזיק מעמד הרבה זמן, עוד פעם תיפול. אז מה יצא לך מהשמירת עיניים? הרי לא יוכלו אחרי 120 שנה לכתוב עליך בעיתון שהלך יהודי שומר עיניים. לא תקבל כזה שם, כל הזמן אתה בעלייה וירידה. הילדים שלך לא יוכלו לדבר עליך אחרי 120 שנה שישבי שבעה ויבוא המנחמים, לא יוכלו להגיד אבא היה שומר עיניים 60 שנה, לא הורים עיניים. לא תוכל לקבל כזה שם, אז בשביל מה אתה שומר עיניים? המספידים שהספידו עליך לא יוכלו להגיד לה היה שומר עיניים, וכל הזמן אתה זיגזג, עולה ויורד. אז אומר היצר לך, אז מה יצא לך מהשמירת העיניים? אז רבותיי, מה התירוץ? אנחנו לא שומרים עיניים, לא צריכים לשמור עיניים שיכלו להספיד עליי שהייתי שומר עיניים. אני לא צריך לשמור עיניים שיכלו לכתוב בעיתונים עליי, או הילדים יוכלו להגיד עליי. אני צריך לשמור עיניים בגלל שהשם ציווה. זה התפקיד שלי, לשמור בכל השם, ועכשיו אני מתעורר. גבל, צריך לשמור עיניים, אז תתחיל לשמור עיניים. איי, תוך רגע אתה שוב לא שומר. מה זה עניין? זה לא עניין שלך. אתה צריך לשמור עיניים. למה? לכבוד השם. אז מילא כבר רבנו נטרל אותנו מהטענה של היצר הרע, מה יצא לך מזה? לא עובד את השם שיצא לי, אני צריך לעבוד אותו יתברך בשבילו. דבר שני שהיצר הרע טוען עם הבן אדם, לא יהיה לך העולם הבא בין כך. אז לשמה אתה מטריך את עצמך לעבוד את השם? אז מה התירוץ? אומר רבנו, אתה צריך להיות מוכן לעבוד את השם יתברך בלי העולם הבא. התכלית של עבודת השם זה לא העולם הבא, התכלית זה לעשות רצונו. גם אם לא יהיה לך עולם הבא, אתה חייב לעבוד אותו יתברך. ודבר שלישי, אומר לך, בכלל יהיה לך גיהנום. בין כך תהיה בגיהנום. אז יאללה, הודרופ, על החשבון הזה, תוסיף עוד כמה מנות של גיהנום. מה זה משנה? אתה בין כך בגיהנום תהיה. לא, אני מוכן לעבוד את השם יתברך אפילו שיהיה לי גיהנום. ובזה רבנו נטרל אותנו מכל השלושה הטיעונים, מה שהיצר הרע אומר לך, אתה בין כך, לא, מאלימות תורה שלך לא תהיה תלמיד חכם, לא תהיה סיני ועוקר הרים, לא תהיה בקי גדול, לא תהיה כלום, אז מה אתה לומד? אז איך תסתכל בטלוויזיה, איך תעשה שטויות? ובין כך מהתורה שלך לא תצא כלום. אז מה התירוץ? אני לא לומד שיצא לי, אני לומד בשביל רצון השם, לעשות נחת רוח, השם יתברך. אני מתפלל, משתדל להתפלל בכוונה, אבל פי שרוב התפילה לא יכול להתפלל בכוונה. אבל קצת שאני יכול, אני אתפלל, לכן כל מצווה. אני אשתדל להגיד אמן, אף על פי שאני לא כזה, לא יכולו להגיד גם עליי שתמיד נזהרתי באמן. אבל עכשיו אני מתעורר, אני עכשיו אזהר באמן. עכשיו אני אזהר. אף על פי שלא תמיד אני הולך בחיזוקים, שכל פעם אני אומר מזמורים בעל פה. אבל עכשיו אתה נזכר, תגיד עכשיו לפחות. עכשיו תגיד, למען שמו באהבה. אלא מה, תשאלו אותי, מאיפה מקבלים כאלו כוחות נפש? ובכל זאת בני אדם פשוטים, זה רבנו. בכוח רבנו יש לנו את הכוח לקבל את זה. רבנו נותן לך את הכוח שכן רב יהודי, תתחיל עכשיו הרגע הזה, ורק הרגע הזה תזכה וזהו זה. הרבנו נותן לנו את הכוח. רבנו אמר את הפחות שבאנשי, אני מוליך אותם בדרך של צדיקים גדולים. זה הכוח של רבנו. רבנו מזריק לנו כאילו מיני חיזוקים, כאיזה דת, שגם אנשים פשוטים כמונו יכולים ללך בדרכים של הבר שם טוב, בגלל באותו שיחה ממחד, שם רבנו מביא ראיה מהבר שם טוב. שבר שם טוב, עבד את הקודש ברוך, קיבל לעצמו לעבוד את הקודש ברוך בלי עולם הבא. אמרו לבר שם טוב שאין לך עולם הבא יותר. בשמיים הנישו אותו בגלל שהוא בירך זוג שלא יכלו, מששת ימי בראשית, הקודש ברוך הוא ברא את הזוג הזה שלא יכולים להוליד ילדים. הבר שם טוב הבטיח להם שיהיה להם ילדים. אז הנישו אותו בשמיים שאיבד את העולם הבא שלו. ברגע ראשון הוא מאוד איבד את הכיוונים שלו, אבל תוך כדי דיבור כבר תפס את עצמו ואומר, עד הרב, נו, עכשיו אני באמת יודע שאני עובד את הקדוש ברוך הוא בלי עולם הבא. אז בזה עיקר, הביאו כעבדים המשמשים את הרב, שלא על מנס לקבל פרס. אז הוא שמח מאוד.
אז מה רבנו רוצה מאיתנו? מה אנחנו בדרגה של הבעל שם טוב? זה הבעל שם טוב, מה אתה רוצה מאיתנו? אבל בכוח רבנו גם אנחנו יכולים להיות בדרגה של הבעל שם טוב. גם אנחנו יכולים לזכות לעבוד את הקודש ברוך הוא, שאף הפל שאנחנו רואים, אין לי שום תכלית בעולם הזה. אני לא אזכה לי שום שם בעולם הזה. לא עובד השם, לא צדיק, לא תלמיד חכם, לא שומר עיניים, לא פרוש. שום שם לא יוכלו להדביק עליי. ובכל זאת אני אזכה כל יום להתחזק ולהתחדש בעבודת השם יתברך. וכל שעה וכל דקה ורגע, כל פעם שאני נזכר, שאני מתעורר מהשכרות שלי, אני ישר, מה? רוצה לעבוד אותך יתברך. מערך בתשובה, מדבר איזה דיבור, תופס איזה ספר, שומע ברכה, אקפיד עכשיו להגיד אמן. מדבר עכשיו בפלו, רק רגע, סליחה, יש פה איזה יעלום. אף פי שאני לא מקפיד כל פעם. רוב פעם אני לא מקפיד, אבל עכשיו אני נזכר, תקפיד עכשיו. מה יצא מזה? מילא אותו אחד שאני תמיד מספר עליו, בבני ברק, הוא, אפשר להדביק עליו, הוא מאוד נזהר באמן. אבל אני לא נזהר, אז לא זה משנה עכשיו. לא, אבל עכשיו נזכרתי. עכשיו אני אגיד. זה הרבות הרבותיי. אתם שומעים? לא, זה חשוב מאוד. אני חי את זה כל הזמן עכשיו. אני, אין לי כלום. עליי אי אפשר להדביק כלום. כל פעם שאני נזכר, אז עכשיו אני אתחיל להקפיד להגיד אמן. אתמול אפינו מצות במשפחה, הייתי צמא, קניתי בקבוק מים עם כמה כוסות. אחרי אפייה, אז ניגשתי לכמה ממשפחה, בוא, אולי אתה רוצה לשתות כוס מים. ואז הקפצתי, לפחות עכשיו אני אגיד ברוך הוא ושמו אמן. אף פי שאני לא כזה. הרבה פעמים אומרים ברכה, ואני מסכן, אני לא מקפיד, לצערי. אבל מתי שאני נזכר, אני עכשיו. לכן כל דבר. כל דבר עכשיו, הרגע הזה. ועכשיו כל התחלות מפורים, מפירורים. אני בן אדם. באמת רבותה, אני שלא כדעת של תורה, וכאשר עבדתי כיפשו אותו. אבל רבינו מלמד אותן, אני את הקדוש ברוך הוא לא עוזב. זהו זה. אבל כל פעם לעבד, למד, אתה אין לך שום קביעות בשום דבר. הקביעות שלנו צריך להיות של כל יהודי, אני מתי שמתעורר מהאלפון שלי, מהשכרות שלי, עכשיו יש לי דעת, לא משנה מה היה עד הרגע, ולא משנה מה יהיה בעוד רגע, לא משנה. וכיפשו אותו, וכאשר עבדתי, אין לי תקווה. הקדוש ברוך הוא אומר עליך, אין לך תקווה. אתה מת ולא תחיה לעולם הבא. ובכן אבוא למלך. בכל זאת אני אבוא אל מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, והתחזק עכשיו, ועכשיו כל התחולות מפורים, מפירורים. וזה כל יהודי יכול בעזרת השם. רק אל תתייאש רב יהודי. ועל זה רבותיי, אוהו, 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 אך, אך, אך. אוהו, מה מחכה, מה מצפה לכזה יהודי? שבאמת אין לו כלום, כלום. מה יש? מלא אבונות, מלא תוות ומידות רעות, מלא שטויות. מה יש לך? באמת תתייאש, באמת כדאי לך לתייאש. באמת, על פי שכל היה מתאים לך לתייאש, ולך עם הבעל דבר וזהו זה. לא. לא, נהיית. נהיית, זה לא. לא, לא, לא. לא הולך עם היצר. אני ברצוני הטוב, מילא אני שיקור, מה אני אעשה? אין לי דעת, מה אני אעשה? אבל ברגע שהקדוש ברוך הוא נותן לי קצת דעת, לרגע אחת, ברגע הזה אני אתפוס. תפוס חוט עשרה, פחות מחוט עשרה, זה... זה רבותיי, החיזוק הזה, זה הדור שלנו, זה הדור שלנו, אצל רוב אנשים. יש צדיקים, אני מקנה בהם, הלוואי ונזכה גם אנחנו נהיות צדיקים. אבל רוב הדור, זה ככה, זה המצב. אז רבותיי, אין שום יוש בעולם כלל, אז זה רבינו אמר, אין שום יוש בעולם כלל. על מצבים כעדו. שבמסך כל ה-120 שנה שלך, פה רגע, פה דקה, שם דקה, תתפוס את זה. ובסוף נזכה לחזור בתשובה שלמה על ידי זה לבד. ונזכה עוד השנה רבותיי לאכול שם מהזבחים ונפסחים. נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו אמן. היהודים ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ויקרה. היהודים ליהודים היהודים, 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 היהוד
מחפשים שמחה אמיתית, אמונה וביטחון, רוצים להתעורר ולהתחזק, חייגו 02-99-50,000, 24 שעות ביממה של עצות ושיעורים מפי משפיעי דרכו של רבנו נחמן מברסלב. תשע חמישים